וואו, מה זה המקום הזה? אני לא בטוח שאני הולך למסעדה, תקשיבו, אני לוקח את הנוף הזה ובונה לי פה בית בחניון, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. טוב, אני הלכתי קצת לאיבוד, באתי ללימוזין, מסעדת בשרים ברמת ישי, שכבר אכלתי בכמה פעמים, והיא פשוט באופן מסתורי זזה 100 מטר כנראה, כי אני שם מחפש אותה. אבל פה רשום לימוזין, אז זה כנראה כאן. אלוהים אדירים, מה קורה במדינה הזאת? שלום. מה, אתה המארחת כאילו? כאן זה המארחת? זה המארחת. זה המארחת. וואי. אז מה, אז לוקחים ויושבים? זהו? לא, הולכים למארחת. יש באמת מארחת. אוקיי. שלום. בסדר. תגידי, אתם הייתם במקום אחר, נכון? הלכתי פה לאיבוד היום. כן, נכון. 100 מטר ליד? כן. מה, למה לזוז? 5 שנים. 5 שנים? מה זה גדלתם? הפכתם לחדר אוכל? אוי, איזה נוף מדהים. אני לא מבין, יש איזה טרנד חדש במסעדות לגרום לי להרגיש גמד. יש לו משהו מאוד מוזר, אני צריך קרית. אני כאילו, אמא, אני על כיסא קטן, מה זה? אנשים שם על כיסאות נורמליים, אני רואה, הם בגובה נורמלי. תראו אותי, אני יושב ככה, איך אני אוכל? זה להקטין אותי. שלום, צהריים טובים, מה שלומך? מה נשמע? לא יודע, רעב. רעב, נו מצוין, בשביל זה הגעת לפה? כן, אבל אתם זזתם 100 מטר ואף אחד לא הזהיר אותי. תשמע, אני את הישן עדיין לא הכרתי, אבל החדש, אפשר לראות, עם הנוף. זה נוף מטמטם. פעם באה שתבוא, תבוא לפה בשקיעה. תגיד, זה שלכם המרפסת? בטח, בוודאי. אז תגיד לבעלים שאני מביא אוהל ואני כנראה עובר לגור פה. בוא נדבר אוכל. מנות ראשונות, אני יכול להמליץ לך קצת? אתה יכול להמליץ, אבל לא בטוח שאני אקח. נכון. תשמע, אני מאוד מאוד אוהב נקניקיות עגל שאנחנו מכינים עם תפשיל של כרוב אדום שאנחנו מכינים, מתקתק קצת ופירה וחרדל, ממש עושה ביס, מסתכל על הנוף, מרגיש בגרמניה. תגיד, אני מתי קורא פה? כן. זה מרגש. נכון, מאוד מרגש. סיפורה של לימוזין. ברור. חבל לגידול, לימוזין אתה יודע מה זה? לימוזין זה פרות, כן. סוג, וחבל ארץ, זה סוג. פרות, וחבל ארץ בצרפת גם. כל הכבוד. אז יש פה רק פרות לימוזין, אני מקווה שלא. יש פה פרות לימוזין שאנחנו מגדלים בחווה שלנו בקיבוץ תמרת. באמת הם מגדלים רק לימוזין? נכון. הפרות פה, אני פגשתי אותם אישית. כן? מצוינות. זה לא כואב הלב אבל אחר כך. תשמע, אני רואה שהן חיות טוב בחווה שלהן, יש להן תנוף בקיבוץ תמרת. אני אומר, אין לי בעיה, גם אני 3 שנים ככה לחיות, ואז איזה זה... כן, 3 שנים לחיות ככה בזה. אבל החיים טובים. אבל 3 שנים ואז נאכל אותך? חיים טובים. אין בעיה. הם חיות טוב. מבקירות? לא מבקירות, לצערי. עגלים? עגלים יש, עגלות יש גם. נו, אז זה לא אותו דבר בטעם. נכון. אז מה אני אקבל? אתה מקבל עגל. תקשיב, ותלמד משהו. בצרפת, למשל, כשנולד עגל, לא מסרסים אותו, מכניסים אותו לאיזה כלוב, הורגים אותו ואוכלים אותו, לא. פשוט משיטים אותו לאיטליה. באיטליה מכינים נקניקים מעגלים. אין לי בעיה לאכול נקניקיית עגל. כן. רק אם היא טעימה, חסר חיים. היא טעימה מאוד, ועם הביס, עם הפירה ועם הכרוף, באמת, אחלה שמנה. אבל זה לא משהו ענקי, זה ראשון. זה מנה. אחרי זה. טוב, מחירי תל אביב. מחירי תל אביב. למה? הנוף. אין לי נוף כזה בתל אביב. נכון, יש לך נוף יותר יפה מתל אביב. לא בטוח שזה נוף יותר יפה, זה כבר עושה לי כאב ראש כל הירוק הזה עכשיו. תשמע, אבל... תן לראות מכוניות, גם, תנועה. גם אנחנו מאוד בטוחים במוצר שלנו, והכל איכותי ובאמת קפדני, אין מה לעשות, הבנתי. מחירים קצת יקרים. מה ללכת, על אנטריקוט, אנטריקוט או על סינטה? אנטריקוט. אנטריקוט. עם איזה מידה? מדיום. כל הכבוד לך. ותוספת פירה, בסדר גמור? לא, אבל אמרת לי שיש פירה בראשונה. צודק, יש לנו אורז, סלט ירוק וצ'יפס. ושועית גם אפשר להכין לך, שועית מוקפצת עם חמאה על המחבת. אתה רוצה אולי איזה קוקטייל מעניין, ככה מול הנוף? בזמן האחרון התחלתי עם קוקטיילים. אתה רוצה שאני אבחר לך אפילו קוקטייל? לא, אתה לא תבחר לי קוקטייל. אז אני אביא לך את התפריט ונדבר ביחד. כן, בסדר. מאוד שתלטן הבחור הזה. מאוד שתלטן. בבקשה, הנה התפריט קוקטיילים שלנו. מה רצית לבחור לי? אני רציתי לבחור לך את הפרנס מול. הנסי, ג'ינג'ר ביר, פיבר טרי. איך אתה יודע שאני אוהב קוניאק? להגיד את האמת? כן. אני מעריץ. וואי, איזה סכנה כבר ללכת למסעדות. אז זה מה שאני רוצה באמת. נכון. וואו. אז הנה. אז טוב, אני מוכן, בסדר. מצוין. ומה אני שותה? מינרלי מוגזים, בלי קרח. לימון בצד. אלוהים, המשיח הגיע, וזה לא אתה. זה לא אני. אולי זה אני. טוב, מעריץ, אין לי שום ביקורת אליו, הוא לא שתלטן בכלל, הוא מאוד נחמד. יש לנו כאן מינרלי מוגזים. תודה רבה. חכה, עזוב, אל תיגע, חכה. זה הפרנס מולה ולימון. טוב. מעריץ, מעריץ, אני לא מרגיש את הקוניאק. היא דורש תוספת קוניאק בקוקטייל.
בבקשה, אני יודע שאתה לא אוהב, זה מאיתנו. רגע, רגע, רגע. זה לא על חשבון הבית. זה כל הכוח לפני שהוא מתחיל את הארוחה, אחרי שהוא הזמין, מקבל קצת לחם, תחיל אחרית. קצת לחם? קצת לחם. אבל למה צריך לחם עם בשר? קהל יעד הישראלי, הם אוהבים קצת לנשנש לפני הבשר. איך התחינה? תחינה טעימה. גם החריף ממש טעים. מאיפה התחינה? הר ברכיים, אני לא טועה. אתה הולך לך לדאוג לאוכל שלי. לא, חשבתי שאתה רוצה לתת לי איזה פידבק על התחילה, אני הולך. בביקורת אתה תראה את הפידבקים שלי. גם עליך. סתם חמור. הבאתי לך כאן את הנתחים של האנטריקוט. יש לך כאן שתי אנטריקוט 350. זה נתח פשוט שיותר קרוב לצוואר. זה נתח שיותר קרוב למרכז, שבא ממש מהמרכז של הצלעות. שניהם מצוינים, רק עצינו שתבחר אם אתה מעדיף יותר שמן, יותר הזה, שתיהם עגלות כמובן. כל הכוח פה מקבל את זה, או רק בגלל שאתה מעריץ אני מקבל את זה? בגלל שאני מעריץ, אני ככה באתי רק לעשות לך קצת שואו, אם אתה רוצה, נבחר לך אנחנו. זה מה שתעשו, כמו לכל הכוח. כמו לכל הכוח. לכוח הכי נוראי, ו... אני רוצה תוספת קוניאק, אני לא מרגיש אותו. אתה רוצה חיזוק? חובה. שיהיה קצת מצב רוח טוב. הנוף הזה מטמטם אותי. פתאום מתחיל להרגיש רגוע, אני נושם. שאני ויש לך כאן נקיות עגל. מה זה פה? בית ספר לפרות. כן, יש לנו גם, אני משתמש בזה גם להסביר על ספיישלים, ויש לנו ממש מקרא. אפשר להיות ממש מחכימים פה. טוב, נקניקיות שמכינים במקום זה מאוד חשוב. יש היום בעיה בישראל, לא זוכר אם כבר סיפרתי לכם או לא, שאוסרים על הכנת נקניקיות כמו שהכנו פעם, ובכלל מסעדה שרוצה שיהיה לה נקניקייה שמכינים בעבודת יד, שזה מאוד פשוט, צריכה להפוך להיות מפעל לייצור נקניקיות ולשלם עוד מס. זה פשוט קטסטרופה. כאן יש להם הרי באמת קצבייה למטה, אז יש להם מפעל, אז אין להם בעיה, ואסור יותר להשתמש גם במעיים בכיסוי של הבשר. נקניקייה עצמה נהדרת, ממש עדינה דרך אגב, אני בטוח שהיא תהיה יותר גסה בטעמים, קצת חרפרפה, מטובלת. בוא נבדוק את הפירה. נו באמת, אם גם מכינים פירה חלבי, הפירה צריך להיות חלק, יש פה הכל גושים, אני לא אוהב את הגושים. גושים בפירה חלבי זה אומר, זרקתם זין. זה מעצבן, נקניקייה טובה. בבקשה, אנטריקול 350 מדיום, מה שאנחנו בחרנו, ושווית. יש לך גם פלפל, עגבניות על האש, בצל מקורמל, בתיאבון. אל תברח. אני לא בורח. כוס יין אדום בבקשה, חייבים לסטייק. כוס יין אדום, אתה צודק. זה הסטייק שהיה בצד הימני, עם בלי השומן מסביב, ואני מי שומן בתוכו, ואני מסכים עם הבחירה הזאת. טוב, בצדדים זה כבר ממש יותר well done, אבל כל המרכז הוא medium. מה אני אגיד לכם? בשר נהדר. גם טעמים עזים של הבקר, כמו שאני אוהב, וגם רך, רך בפה, והשומן נותן לו את הפוש הנוסף. לא הרסו את זה עם כל מיני המלאכות ודברים מהסוג הזה. יופי של עבודה. בוא נדבר קינוחים. מי אמר שאני רוצה קינוח? שמע. בסופו של דבר אתה מגיע לביקורת, נראה לי כדאי שתבקר גם את הקינוחים. יש לנו מוגת שוקולד, ועכשיו אני יודע, אבל אתה רוצה, אני אבחר לך קינוח אחד שלא אמרתי, אני אפתיע אותך, ולפי דעתי זה הכי טעים, הכי פשוט, לשבת פה מול הנוף. תביא איתה מה שלא אמרת. כן, אני אבחר לך. בסדר גמור. אתם רואים, מלצרים כן אוהבים אותי. הנה הקינוח, אמרתי משהו קליל, אפוגטו. אפוגטו. מול הנוף, אפוגטו, ככה כמו שהאיטלקים אומרים. נפרדו. קצת שקדים מסוכרים. זהו, זהו. זה הרי כאילו הכינוח הכי למסעדה איטלקית. אני לא מסעדה איטלקית. זה לא אפוגטו סמי פרדו. זה כן אפוגטו של גלידה רגילה. סמי פרדו, אנחנו רוצים גלידה הרבה יותר גדולה מהמים. זה נמס לך בפה. פה זה גלידה רגילה. שזה נחמד עם אספרסו, אבל... אתם יודעים מה? עדיף הטעם של הבשר בפה. לא אפוגטו. בבקשה, הנה החשבון. תודה. ושלא תצא עם ידיים מלוכלכות. די עם זה כבר. מגבון, לא רוצה. ניקיתי סימבטיק. קודם, לא תיתן רוצה. תיתן לחברים, לא, לא צריך. אם מלצר היה מי זה דבר אליי ככה בתל אביב, היו עוד 3 נקודות. אבל אנחנו עכשיו בפרובינציה.
טוב, 326 שקלים עולה הארוחה הזאת, כי לקחנו את האנטריקוט שעלה 145 שקלים. הקינוח המיותר 18, זה גם זול לקינוח. מה מייקר? כמובן, הקוקטייל והכוס יין, כל אחד בהתאמה 45-47, והנקניקיות לימוזין 49 שקלים. אין ספק, המסעדה החדשה הרבה יותר יפה ומרווחת, ואיזה נוף נפלא נשקף לו מן החלונות. גם בצלחת היה נוף די נפלא. הבשר, כמו שראיתם, היה פשוט מצטיין. גם שאר המנות היו בסדר גמור, אולי למעט הכינוח, גם מחירי האלכוהול, אם תסתכלו שם בתפריט, מחירים די מופקעים, מחירי תל אביב, אבל עדיין בשקלול כללי, 8 במדד שלנו.